Vai! Não, não.
יוליה, כל הכבוד, יוליה! הכוכב שלנו! סלם את זה! תהיה בריא, בבא. תשמע, אתה בווידאו! אני אגיד לך פה, אתה תראה את זה. סלם את זה, סלם את זה. אתה בווידאו! עושה לך חוצה אתה עכשיו. מה זה? עושה לך חוצה אתה עכשיו. אתה עושה? רגע, רגע.